תוכנית הדיור של נתניהו, עוד 50,000 דירות חדשות. אנחנו מוכרחים לפתוח את הפלונטרים של השוק. מנהיגי המחאה הודיעו, נמשיך במאבק. מה שנתניהו מציע הוא לא פחות מאשר הונאה. הוא מדבר כאילו שהוא לא ראש הממשלה, הוא מישהו מבחוץ, הוא בכלל אורח כאן לרגע. בירושלים ובתל אביב התגודדו עשרות תומכים מצפים לשמוע אם בערב יוכלו לקפל את האוהלים. אתה מפריד את קרקעות המדינה, הקרקע הזאת היא לא שלך. אבל ככל שנקפו הדקות גם התקוות נגוזו. במאהל בתל אביב ובירושלים חשו אכזבה גדולה מדברי ראש הממשלה ושריו. יאללה, לך הביתה, ביבי! לך! שעות התרבים, תלך הביתה! החבילה הזאת לא שווה שום דבר, פשוט עובדים על אנשים. כמו שאמרתי קודם, זה שליפה מהמותן שאין לה שום כיוון. ביבי! שוחד לסטודנטים כדי לפלג אותנו. אנחנו לא ניתן לזה יד. הסטודנטים הם איתנו עם האזרחים, הם לא יקנו את השטות הזאת. במסיבת עיתונאים מאולתרת התייחסו מובילי המאבק לתוכניות של ראש הממשלה. ביבי מרחם על הסטודנטים, פחות מזה על הזוגות הצעירים ועל שאר העם והקשישים. לא ירחם עוד. הוא ישירם לבד לזחול על החול החם של המציאות הישראלית והם שוטטי דם. התשובה שלנו להצעתו היא לא. המנצחים הגדולים של היום הזה היו ללא ספק הסטודנטים, אבל גם הם מסרבים לנטוש את המאבק שהחלו בו. ואני מרגיש שקבלה מוחלטת של החבילה שהוצעה על ידי ראש הממשלה ונטישת המערכה על הדיור בישראל תהיה מעשה גם לא אחראי וגם לא מוסרי. לפי התגובות שליקטנו היום נראה כי דיירי האוהלים עדיין מסרבים להתקפל. רועי כץ באוהל המחאה ברוטשילד. כן, אז רועי, שמענו למרות עסקים. כן, עסקים כרגיל אצלכם. כן, בהחלט עסקים כרגיל. התמונה שיוצאת מכאן הערב, מבחינתם התשובה הטובה ביותר לבנימין נתניהו. אנחנו ממשיכים את המחאה וממשיכים אותה בכל הכוח. בסוף השבוע אמורות להתקיים הפגנות גדולות בכל רחבי הארץ. הקולות ששמענו כאן היום הם בעצם, ביבי נתניהו לא עשה כלום כדי להוריד את שכר הדירה. הוא עונה אותנו, הוא רימה אותנו. אלו פחות או יותר הקולות ששמענו כאן היום בצהריים. איתנו נמצאת סתיו ממארגני המחאה. שלום סתיו. יש הרבה מאוד אנשים בבית שאומרים, אולי אתם מפונקים, אתם רוצים שראש הממשלה אולי ישלם לכם את שכר הדירה, מה אתם רוצים? נראה לי שזה כבר ממש בדיחה של השבוע שעבר. אפשר להגיד על אנשים שחיים באוהלים יותר מ10 ימים שהם מפונקים, שיוצאים לרחובות, שלא מפסיקים למחות כנגד העוול שנגרם לנו במשך שנים ארוכות. לקרוא לנו שוב מפונקים, ובעיקר כשאנחנו כרגע נמצאים בשיתוף פעולה עם כל מחאה חברתית בארץ. כולנו נמצאים כאן ביחד, אם זה בתל אביב ואם זה בבאר שבע ואם זה בחיפה.